שלום לכל הצופות והצופים היקרים, משה דיאלקטיק ישראלי נמצא אתכם בסרטון יומי. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוצנו, וכמובן נמשיך לאחל הצלחה לכוחותינו המתמרנים ושבו בנות ובנים לגבולם, לחטופינו היקרים ותנחומנו למשפחות השכולות האהובות והאצילות. והיום אנחנו נדבר על BYD. BYD הרכב הנמכר ביותר בישראל בשנה שעברה, אוטו 3, וגם השנה כבר ברבעונים הראשונים, שני הרבעונים הראשונים, ובכלל כל הפנומנן הסיני הזה. אנחנו נעשה עליו סרטון מחר, על מה שקורה לרכבים סינים בעולם, ואיך הם מתחילים לקבל חסימות, להיחסם מהשווקים של אירופה. בארצות הברית אין להם כניסה בינתיים, אבל אנחנו נדבר על זה בסרטון אחר. בינתיים נדבר על המסירות של חברת BYD ברבעון השני. אוקיי, זה בכל העולם, ואיך הם מתפשטים בכל העולם, ואיך הם כובשים את כל העולם. והסיבות, אחת הסיבות העיקריות, הייתי אומר שתי סיבות עיקריות. סיבה הראשונה, זה פשוט great product, איך שאומרים באנגלית. זה מוצר טוב, אנשים אוהבים מוצרים טובים. לא רוצים לקנות סתם דברים שמעבר, כמו ניסן, שעשיתי עליה גם סרטון שאולי היא תלך לי, אולי תפשוט רגל. אז זה דבר אחד, טכנולוגיה, חדשנות, זה כבר לא מה שהיה פעם סין. דבר שני, וזה מאוד חשוב, מימון ממשלתי. הממשל הקומוניסטי הסיני החליט להשתלט על עולם הרכב, על עולם, בכל העולם, לא רק בסין, בכל העולם, ודרך מימון ממשלתי וסובסידיות פשוט להציף את העולם ברכבים סיניים זולים. אחד מהם היא כמובן BYD, שנהנית מאוד מאוד מכל ההטבות של הממשל הסיני, ונפח המחירות שלהם, כלומר הגודל, המחירות שלהם, של BYD עלה ב-40%, אוקיי, ברבעון השני, ב-2024, מה שהופך אותה ליצרנית הרכב השביעית בגודלה בעולם. עכשיו נגיד דבר מאוד מאוד חשוב, BYD המציאה איזה רעיון שנקרא New Energy, אוקיי, אנרגיה חדשה, שזה למעשה קומבינציה של רכבים היברידיים, פלאגין הייברידס ורכבים חשמליים טהורים. לכן שאתה רוצה להשוות אותה לשאר החברות רכב, אתה יכול לעשות את זה, אבל אם אתה משווה אותה ראש בראש עם חברות שמייצרות רק רכבים חשמליים, הסיפור טיפה משתנה, אבל לא בהרבה. אז כמו שאמרנו, זה הופך אותה לחברת הרכב השביעית הגדולה ביותר בעולם, לפי נפח המחירות, לפי הייצור שלהם והייצור והמסירות. החברה BYD מכרה רכבים יותר מהונדה ברבעון האחרון, שזה מטורף, ועקפה אותה לראשונה אי פעם, אוקיי? אז BYD כבר לא כל כך רחוקה מפורד, מבחינת מחירות רבעונית עולמית, והיא עלולה לעקוף אותה, לעקוף את פורד, אם התנופה, אם תעצר התנופה של העלאת מיסים ומכסים באירופה. אבל זה המקום שאנחנו נדבר על זה בסרטון מחר. אוקיי, עכשיו יצרנית הרכב של BYD ממש הם עושות, מה שנקרא עושות חייל בכל השווקים שמותר להם להיכנס, ואנחנו רואים את זה בישראל. המותג של BYD עלה, כמו שאמרנו, ב-40% בין אפריל ליוני. אוקיי, זה הרבעון השני, אנחנו עכשיו בעיצומו של הרבעון השלישי, ועד כה החברה מכרה טיפה פחות ממיליון רכבים, 980 אלף, אוקיי? אז העלייה בנפח המחירות מאפשרת ל-BYD לעקוף יצרניות ותיקות, כמו שאמרנו קודם, לא רק בסין אלא בכל מקום, אוקיי? ולראשונה אי פעם, כמו שאמרנו, ברבעון עקפה את הונדה. אז בשנה שעברה BYD דורגה במקום העשירי בעולם מבחינת נפח המחירות ברבעונים הראשונים, של 700 אלף עד סוף הרבעון השני. השנה היא כבר דורגה, כמו שאמרנו, במקום השביעי. עכשיו כדאי לשים לב ולשים את ההצלחה של BYD בפרספקטיבה הנכונה. עכשיו היצרנית היפנית היחידה, ואתם לא תופתעו לשמוע, שמכרה יותר רכבים מ-BYD בשנת 2024 בינתיים, היא טויוטה כמובן, עם 2,600,000 מסירות. והיצרנית הבאה ברשימה שעקפה את BYD זה פורד, עם קצת יותר ממיליון, ו-GM גם היא קצת יותר ממיליון, אוקיי? אבל הם מתקרבים, כמו שאמרנו, קצת פחות ממיליון 980,000. אז חלק ניכר מההצלחה של BYD היא כמובן במחירות לעבר. עכשיו אני אתן לכם מספר שהוא לא ישמע כל כך בומבסטי. אז ה-BYD הצליחה לייצא, אוקיי? 4%, לייצג, סליחה, 4% מהייצוא הסיני, שהוא כולל 2.8 מיליון רכבים. כלומר 4% מהייצוא הסיני יוצג על ידי BYD,
שזה 105 אלף יחידות. עכשיו, זה לא נראה הרבה, אבל המספר הזה כולל, המספר הכולל מצביע על כך ש-BYD כמעט שילשה, פי שלוש, את הרכבים המיוצאים שלה. כמו שאתם זוכרים, דיברתי על זה המון, רוב הרכבים של BYD נמכרים בסין עצמה. הייצוא שלהם הוא היה קטן. אז 4% זה לא נראה הרבה, אבל זה פי שלוש. אוקיי? כי BYD באופן מובנה לא יכולה למסור, למכור את כל החיים שלה בסין עצמה, היא חייבת לייצא. לכן הייצוא שלה, הפוטנציאל הייצוא חייב להיות מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד גדול בשבילה. לכן המיסים והמכסים הם בעיה. אבל אמרנו, נתרכז בזה מחר. מנועי המחירות הנוספים, כמובן, כמו שאמרנו, הטכנולוגיה החדשה. הם לא מוכרים רק רכבים חשמליים טהורים, גם פלאג-אין הייבריד וגם היברידים. וכמובן מורידים מחירים. למשל, אתן לכם דוגמה, ה-BYD סיגול, דיברנו על סיגול, זה שחף, דיברנו על זה בסרטון נפרד, זה רכב שנמכר בפחות מ-$10,000. עכשיו, יש לו כל מיני דגמים שהם יותר יקרים מזה, אבל הבסיסי זה פחות מ-$10,000, $9,800. אז הנפח המחירות הזה מרמז לכך ש-BYD צפויה להמשיך ולקדם את ההישגים העצומים שלה במהלך השנה. השנה שעברה היא מכרה בערך 3 מיליון, מסרה 3 מיליון רכבים. השנה יכולה, לא יודע אם להכפיל את זה, אבל לעבור את זה, אולי להשוות את השיא הזה, אולי לעבור אותו, כשאתה בשוק העולמי. אז, אבל אם היצרנית תמשיך למכור בכמויות שיא, עלולה לעקוף גם את טסלה במחירות רכבים חשמליים טהורים. היא לא הצליחה לעשות את זה ברבעון השני, זה לא היה רחוק, אבל היא לא הגיעה לשם. אבל שנה שעברה ברבעון הרביעי היא כן עברה את טסלה במחירות מסירות של רכבים חשמליים. עם זאת, כמו שאמרנו, המכסים באירופה עולים, עשויים לעלות, לא כל דגם, יש הבדל בין הדגמים, וייתכן ש-BYD תצטרך להתמודד עם צמיחה איטית יותר בשני הרבעונים האחרונים של השנה בכל מה שקשור באירופה. עכשיו, וגם על זה דיברנו, ה-BYD עושה מה שנקרא סקר, בוחנת את מקסיקו למפעלי ייצור חדשים כדי להיכנס דרך הדלת האחורית לארצות הברית וקנדה, אוקיי? והיא בוחנת גם לבנות מפעל בקנדה עצמו, בקנדה עצמה. עכשיו, BYD, כמו שאמרנו, לא מתכוון למכור ברכבים בארצות הברית, כי פשוט צריך לשלם 100% מיסים. 100%, זה המכס שהאמריקאים הטילו עליה. אז ה-BYD זה סיפור הצלחה, והרכבים הסיניים בעולם זה סיפור הצלחה פנטסטי ומרתק ויוצא מן הכלל. אז נראה איך זה יתפתח, זה מאוד מאוד מרתק, מאוד מאוד מרתק. אנחנו נמשיך לעקוב, תודה שצפיתם, ונפגש בסרטון הבא.